שלום, כאן אלכס, ברוכים הבאים לערוץ שלי. זהו פרק נוסף ותוסף לפרק הקודם שלי, שאני הולך להסביר על איך אפשר למכור מוצרים באינטרנט ואיך עושים זאת. בסרטון הזה אני הולך להסביר בקצרה מה ההבדל בין keywords שהמנוע חיפוש משתמש בשיטת broad, phrase ו-exact. לפני שאני ממשיך, במידה ואתם עדיין לא רשומים לערוץ, זה הזמן ללחוץ למטה על subscribe וללחוץ על הפעמון בכדי שתוכלו לקבל התראות ברגע שאני מעלה סרטון חדש. זה סך הכל ההסבר, ולפי דעתי זה ההסבר הכי טוב שתבינו את כל הנושא הזה. אז ברגע שאתם מחפשים צירופי מילים מסוימות באינטרנט, מנוע חיפוש מתייחס אליהם בכל מיני תצורות שונות, broad, phrase ו-exact. exact זה בדיוק, זאת אומרת אם נתתם מילה ואתם הולכים לחפש אותה והמוצר שלכם מקודם לפי exact, הוא ימצא את זה as is. אם רשמתם את המילה סוכריה במנוע חיפוש, המוצר שלכם ייחשף לפי המילה סוכריה. אוקיי, phrase זה לפי משפט, broad זה צירוף מילים שאתם נתתם ב-keywords, לא משנה לו הסדר ולא משנה מה יהיה ביניהם, כל עוד הם קיימים. אז לצורך העניין, לקחתי דוגמה תאורת לילה, זה המילות מפתח שאני מחפש מוצר או מקדם מוצר. אז אם נגיד הלכתי למנוע חיפוש ואני כותב תאורת לילה, כן, אני אחשף לפי שלושת השיטות. אם אני הולך למנוע חיפוש, רושם תאורת לילה לבנה, שימו לב שיש פה תוסף, לפי exact אני כבר לא אחשף, למה? כי יש לי פה תוסף. exact זה בדיוק איכשהו, ככה אני אחשף. מתלה תאורת לילה, גם פה אני אחשף. כל עוד יש לי פה רצף של מילים שנתתי לו, שזה תאורת לילה, הוא קיים גם פה, והוא גם קיים במשפט. עכשיו, בואו נראה תאורת צבע לילה. אז כבר אני לא נחשף במשפט, למה? כי אני מחפש את הצירוף מילים המדויק. phrase זה צירוף מילים מדויק, שזה תאורת לילה, לא משנה מה יש לפניו, לא משנה מה יש אחריו, כל עוד הוא קיים באמצע המשפט אני אחשף. פה שימו לב ההבדל, זה המילה תאורת והמילה לילה קיימים, אבל לא ביחד ולא לפי הרצף שנתתי לו, ולכן לפי broad אני כן אחשף, כי שמה כל עוד רצף המילים שנתתי לו קיים איפשהו, לא משנה מה יש באמצע, מה יש בהתחלה, ובסוף אני נחשף. עכשיו, אם נתתי לו סתם צבעי לילה, המילה לילה קיימת, אבל כל השאר לא קיים, אז אני לא הולך להיחשף פה. איפה זה חשוב? זה חשוב לרוב, א' כל שתדעו איך מנוע חיפוש עובד, שנית כל, ברגע שאתם תיגשו לקדם מוצר מסוים, במיוחד באמזון, ואתם ניגשים לפרסום שמה, אתם תראו שהוא מציע לכם את השיטות הללו בשביל לחשוף את המוצר שלכם. כמובן שיש עלות לכל שיטה, עלות לכל רצף של מילים, וזה תורה בפני עצמה. בואו נבדוק באמזון איך זה עובד. למשל, ניקח דוגמה את המטריה. נכתוב איזשהו רצף מילים של מטריית חוף. בואו נראה. שימו לב. פה יש לנו מוצר שנחשף לפי שיטת broad. הוא נחשף לפי המילה beach שנמצאת פה, והוא נחשף פה לפי מילת umbrella. זאת אומרת, המוצר הזה יכול להיות מקודם, שימו לב הוא גם מופיע מהפרסומות, הוא מקודם לפי broad של beach umbrella והוא מופיע פה. בואו נראה פה עוד. גם פה זה broad, גם פה זה exact. פה זה יכול להופיע לפי phrase. זה איך המנוע חיפוש מבצע את החיפושים לפי מילות מפתח. אתם צריכים לדעת את זה לרוב. ברגע שתגיעו לעולם הפרסום, אנחנו ניגע בזה, וזה בשלב יותר מתקדם. אתם תבינו את זה יותר לעומק. אבל אם אתם כבר מתעסקים בזה היום, חשוב שתדעו את זה. אז עד כאן, זה כל מה שקשור לנושא ה-keywords. זה התוסף לסרטון הקודם. ואתם מוזמנים לראות את כל הפרקים מההתחלה עד הסוף במידה ועדיין לא ראיתם. אז עד כה חברים, נתראה בפרקים הבאים.